אז שלום שוב ותודה רבה לכולכן שהצטרפתן אלינו למפגש היומי שלנו של עיניים על עזה. אנחנו קוראות ושומעות תדיר על האלימות המתנחלית בגדה בחסות הצבא והמדינה, האלימות המשתוללת, ובמקביל מספרים לנו כי מדובר רק בקומץ. חסינות כמעט מוחלטת לאלימות זו, בצד רטוריקה שמכחישה וממעיטה את ממדיה, היא צד אחד של הציווי להתאחד. ציווי שמופיע בסיסמה המוכרת ביחד ננצח, המבקשת לקבוע ואף להתריע שללא אחדות אין אפשרות לעתיד כאן. האורח שלנו היום, פרופסור אסף שרון מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, הוא מומחה לפילוסופיה פוליטית, שספרו מלחמת אחים עוסק בנושא הזה בדיוק וראה אור לאחרונה, והוא ישוחח איתנו היום על הציווי לאחדות לאומית, או נגד הציווי לאחדות לאומית, ועל האופן שבו הציות לו ממוסס או מוסס כבר את השמאל בישראל. אז תודה רבה לך אסף שהצטרפת אלינו היום. אסף ידבר כרגיל במשך 8 דקות, אתן מוזמנות ומוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט, ואנחנו נתחיל את הדיון לאחר שנשמע ממנו. טוב, שלום, צהריים טובים. תודה על ההזמנה. נורא כיף להיות פה. אז אני אגיד כמה מילים מסביב לספרון, ואני אשמח לשמוע ככה מחשבות והערות אחר כך. באוקטובר האחרון פורסמה בתקשורת יוזמה חדשה להקים רשות לאומית לאיחוד העם. זה היה אחרי שהספרון כבר היה בהדפסה, אז לא יכולתי להיכנס אליו, אבל זה היה כאילו הזמנתי את זה. כי היוזמים של היוזמה הזאת היו 3 חברי כנסת ממפלגת השלטון, והשמות שלהם הם טלי גוטליב, חנוך מלביצקי וניסים ואטורי. וזה מין הדגמה כזה, ממש בזעיר אנפין של התופעה הזאת שביקשתי לשים עליה את האצבע. אם היה לי קצת יותר זמן הייתי מזכיר לכם כמה מההתבטאויות של החברים האלה בשנים האחרונות, אבל אני אאלץ לסמוך על הזיכרון שלכם או על גוגל, אבל אני מניח שאתם יודעים במה מדובר. 3 חברי כנסת מהמטונפים, מהממאירים, מהמשניאים, מהמסיתים ביותר, והם מובילים יוזמה לרשות לאומית לאיחוד העם. בערך חודש אחרי זה, בנובמבר, ראש ממשלתנו פנה לנשיא בבקשה לבטל את המשפט שלו, אתם בטח כולם מכירים, אבל אני רוצה להזכיר לכם מה הוא כתב במכתב לכבוד הנשיא. הוא כתב ככה, ואני מצטט: מתוך אחריות ציבורית כראש הממשלה, לנסות להביא לפיוס בין חלקי העם, אין לי ספק שסיום המשפט יסייע להוריד את עוצמת הלהבות. אני מחויב לעשות כל שביכולתי לאיחוי הקרעים להשגת אחדות בעם. לא צריך אפילו להתאמץ להוסיף נימה צינית כשמקריאים את הדברים האלה, כשאנחנו זוכרים מי הדובר. אלה 2 דוגמאות מהזמן האחרון לתרגיל ציני, מניפולטיבי, אבל גם מאוד מאוד אפקטיבי, שהימין נוקט בו כבר הרבה מאוד שנים. אני שמתי לב לראשונה לתרגיל הזה כשעסקתי ברצח רבין, חשבתי על המשמעויות של רצח רבין, ושמתי לב שאחד הדברים שפחות דיברו עליהם או כתבו עליהם בהקשר של הרצח זה מה קרה אחרי הרצח. עזבו את ההסתה לפני וכל הדברים האלה, מה קרה אחר כך? כי מיד אחרי הרצח, ואני מניח שרובכם עוד זוכרים את הימים ההם, נתניהו עצמו היה בטוח שהימין יחטוף מכה קשה, וזה היה גם ככה conventional wisdom בחברה הישראלית. עוד אנקדוטה בהקשר הזה, שבבוקר שאחרי, כשחגי סגל העיר את הבן שלו, עמית, וסיפר לו מה קרה, אז עמית הקטן, שכבר אז היו לו חושים פוליטיים מחודדים, מיד שאל האם יפנו עכשיו את ההתנחלויות. והסיבה ברורה, כן? כי באיזשהו מובן מאוד, מאוד טבעי, זה מה שהיה אמור לקרות. וזה העסיק אותי בהקשר של רצח רבין, ושמתי לב שאחד הדברים שקרו מיד אחרי הרצח היה מין פנייה לסנטימנט מאוד מוכר ומאוד טבעי של רצון להתאחד, שבעצם סרס את היכולת להסיק מסקנות מהלקח, להטיל אחריות על מי שהיה צריך להטיל אותה, וגם לעשות את הצעדים הפוליטיים שהיו מתבקשים. ועכשיו, אחרי האסון של 7 באוקטובר, גם היה צריך לקרות משהו שלא קרה. אז אני מזכיר לכם שבישיבת הממשלה מיד אחרי הטבח, לא אחר מבצלאל סמוטריץ' אמר, בתוך 48 שעות הם ידרשו מאיתנו להתפטר, והם צודקים. ושוב, כמו אחרי רצח רבין, לא רק שזה לא קרה, קרה ההפך. אני חושב שאחד הגורמים לזה, לא היחיד, אבל אחד הגורמים לזה, זה מה שאני מכנה תרמית האחדות. והתרמית הזאת עובדת באופן מוכר, כל פעם שהימין נתפס כשגבו אל הקיר, אז הוא
יוצא בקריאה לאחדות, שתמיד מוצמד לה גם איום, לפעמים הוא סמוי, לפעמים הוא מפורש, איום במלחמת אחים, זה לא מלחמת אזרחים, כן, זה מלחמת אחים תמיד, ואז אנחנו נדרשים לוותר על הביקורת, לוותר בעצם על העימות הנדרש. המשמעות של האחדות הזאת, אתם יודעים, להתנגד לאחדות זה קשה, כן? איך אפשר להתנגד לאחדות? אבל צריך, כי המשמעות של האחדות הזאת היא משמעות מזויפת. המשמעות של האחדות הזאת היא שאסור לבקר את הימין, אסור להציג עמדה אלטרנטיבית לימין. אחד האנשים שהדגימו את זה הכי יפה, ממש אחרי רצח רבין, היה ישראל הראל, כן, דוברים הראשיים של תנועת ההתנחלות, שממש ימים אחרי רצח רבין, נדמה לי שזה בעיתון של הסוף שבוע אחרי הרצח, מיד קורא קריאה לאחדות בעם, זה לא הזמן להטיל אשמות אחד על השני, בואו נתאחד, וככה זה מתחיל, ושבוע אחר כך, באותו טור, כבר הטון מתחיל להשתנות, וישראל הראל מתחיל להגיד שמה זה אומר להתאחד, איך אנחנו נראה שבאמת הכוונות של פרס, שנכנס לתפקיד אחרי רבין, איך נראה שהוא כנה בכוונות שלו, הוא צריך להפסיק את המשא ומתן לפלסטינים, ולא לאיים בעוד פינויים של התנחלויות חס וחלילה. זאת אומרת, אחדות פירושה שהצד השמאלי נדרש לוותר על עמדותיו, עד כדי כך שאפילו הוא יותר מרומז שמי שבעצם אשם ברצח זה רבין, כי הוא החליט לעשות שלום עם הערבים, אז מה כבר יכל לקרות? כל זה חוזר עכשיו, בגדול, זה למעשה חזר כבר בהפיכה המשטרית, דוגמה אחת קטנה לזה, זה ממש ערב ה-7 באוקטובר, בערב ראש השנה של 23, ראש הממשלה מברך את עם ישראל לשנה החדשה, ומאחל שתהיה לנו שנה עם יותר אחדות בעם. יומיים אחר כך, או שלושה, כשבמוצאי החג הוא טס לארצות הברית, ולמרגלות המטוס הוא נותן איזה סטייטמנט, ובסטייטמנט הזה הוא כבר מסית ואומר על המפגינים, הוא ידע שמחכים לו מפגינים גם שם, שהם משתפים פעולה עם הטרור. זאת אומרת, המשחק הכפול הזה, של מצד אחד להסית, לפלג, לעשות דה-לגיטימציה לצד השני, ומצד שני, כל פעם שהצד השני מתעורר, אפילו טיפ-טיפה, לקרוא לאחדות, לאיים במלחמת אחים ולסרס כל יכולת של תגובה, זה דבר שחוזר עצמו פעם אחרי פעם, ראינו את זה גם אחרי ה-7 באוקטובר, יש בספרון הרבה דוגמאות, אני לא אחזור עליהן, כי נשאר לי עוד דקה, אבל אתם מוזמנים לקרוא אותם, מי שלא זוכר, זה פשוט, כששמים את זה ביחד, פתאום מקבלים את התמונה הרחבה, והרבה פעמים אפשר לראות שזה ממש אותם אנשים שמסוגלים להסית, לקרוא לאנשים קפלנוחבות, כן, ביטויים מהסוג הזה, יום למחרת, או לפעמים באותו יום עצמו, יכולים גם להגיד שצו השעה זה אחדות בעם, וחייבים אחדות. אז הדבר הזה, הוא נראה לי תופעה שמעניין לשים עליה את האצבע. התוצאה הפוליטית שלה, יש לי עוד דקה, אז אני רק אומר שהביטוי הפוליטי אולי המרכזי שלה, זה התופעה הביזארית שנקראת מפלגות המרכז בישראל. כן? מפלגות שבעצם אמורות להוות אופוזיציה לממשלה שלא נהנית מתמיכה ציבורית רחבה, אבל בעצם לא מסוגלות לעשות את הדבר הזה, ושכנעו את עצמם שהמשימה העיקרית היא משימת האחדות, שהדבר היחיד שצריך לדבר זה נגד פילוג, והמחירים של הפילוג, או מה המשמעות של האחדות הזאת, על זה לא מדברים בכלל. וככה הגענו למצב שבעצם אל מול פשיזציה הולכת וגוברת בחברה הישראלית, כולל תופעות שאני בטוח שאפילו גורמי מרכז בעיני עצמם אמורים להתנגד להם בכל תוקף, כמו הפוגרומים שנעשים כל יום בגדה, נענים בשתיקה. נענים בשתיקה שמרוקנת את המרחב של השיח הציבורי מהנושאים הכי מהותיים שיש. והדבר הזה נעשה עם איזושהי הילה של תחכום ואסטרטגיה וכן הלאה. זהו, תם זמני, אז אני אפתח את זה לשאלות והערות. תודה, אסף, תודה רבה באמת על התמונה הברורה והמייאשת הזו. יש לי שאלה, לפני שיופיעו עוד השאלות הנוספות בצ'אט, בנוגע לאחים בדרמה המשפחתית הזאת. כלומר, מלכתחילה השדה הוא כזה שהצדדים שנאבקים, או הצד המסרס והצד המסורס, הם ממוקמים בצורה מאוד ברורה, זה ביחס לזה. כלומר, זה מין שיח פנים ציוני, פנים יהודי, ואין, האחדות היא אף פעם לא מוצגת בתור אחדות בין כל האנשים שהם אזרחים במדינה הזו. כלומר, אלה שתובעים את האחדות, אין להם עניין באחדות עם לא יהודים, ואלה שנכנעים לתביעה הזו,
השאלה האם הם מלכתחילה בתוך המסגרת ההבנה העצמית הציונית שלהם, אם הם אכן יכולים להציע איזושהי אלטרנטיבה לציווי הזה. חלק ממה שאני חושב שצריך לומר בהקשר הזה, זה להשתחרר בדיוק מהביטוי הזה, מלחמת אחים, שטומן בחובו איזה מין הנחה כזאת, אתנוצנטרית, שאני לפחות לא שותף לה, ואני לא חושב שמישהו שרוצה לחיות במדינה שבה קטגוריית השייכות המרכזית אמורה להיות אזרחות, ולא קטגוריות אתניות מהסוג הזה. לכן צריך להתנגד בכלל לעצם האפיון הזה. זה ראשית. אז קודם כל לא מדובר באחים, מדובר באזרחים. דבר שני, לא מדובר באיזה איום כזה אבסטרקטי שאנחנו צריכים להיבהל ממנו. אנחנו כבר במלחמת אזרחים. לפעמים אני מכנה את זה מלחמת אזרחים קרה, למרות שהיא מתחממת day by day, אבל זאת מלחמת אזרחים בין שתי תפיסות עולם שמוציאות זו את זו, ואחת מהן תכריע את השנייה. האסון שלנו היא שהמלחמה הזאת כרגע מתנהלת במעמד צד אחד, כי צד אחד שכנע את עצמו, אם בטמטום, אם בבהלה ופחד, אם בחולשה, אבל שכנע את עצמו שהוא לא במלחמה, שיש איזה מרכז שפוי, מרכז מתון, שיש בתוכו הסכמות רחבות. זה קורה רק כשמוציאים החוצה את כל השאלות המהותיות. ובתוכם גם השאלה באמת של אם בסיס הערבות האזרחית שלנו היא אזרחית, או שהיא משהו אחר. אז בהקשר הזה אני חושב שביטוי מאוד יפה לזה, אפשר לראות, יפה, ביטוי מזעזע, אבל מאוד נהיר לדבר הזה. אפשר לראות בקמפיין המזעזע שעשו אנשיו של בני גנץ רק לפני שבועיים, פתאום האיש הזה שכן רץ על אחדות ועל מתינות ועל, כן, כולנו ביחד, פתאום יוצא ממנו קמפיין שהוא לחלוטין פשיסטי, כן, קמפיין ממש כהניסטי, גם בסגנון וגם בתוכן. דרך אחת לחשוב על זה, דמיינו שאנחנו עכשיו באירופה וצריכים להתמודד נגד הפשיזם, ואז אנחנו אומרים, אוקיי, בואו נאחז במפלגות שהקמפיין שלהם זה בקואליציה שלנו לא ישבו יהודים. הרי זה לא מתקבל על הדעת, נכון? והנה המצב בישראל, מי שאמור להיות אלה שמתנגדים לפשיזם, זה מפלגות שאומרות בקואליציה שלנו לא יהיו ערבים. אין שום הבדל בין שני הדברים האלה בעיניי. אז הריקנות שהאחדות המסרסת הזאת מייצרת, יוצרת ואקום, הוואקום לא נשאר ריק, הוא מתמלא. במה הוא מתמלא? הוא מתמלא בפשיזם כרגע. אז יש פה באמת שאלה על המנגנונים. רלה מזלי שואלת, מה גורם לדעתך לתרמית לעבוד? איזה מנגנונים עובדים פה? מנגנונים פוליטיים, פסיכיים? מה מאפשר? לא, אני לא פסיכולוג, אז אני לא יודע לדבר על גורמים פסיכולוגיים, אני רק יכול להגיד שזה מאוד מאוד מזכיר דינמיקות של יחסים של אביוס. כן, זה בדיוק הבעל המכה שברגע שהאישה מגיבה, אז פתאום הוא מגיע עם פרחים ושוקולד, ואז הולכים לרבנות, והרבנות מספרת לך שלך בדרך כלל שאסור לפרק את המשפחה. אז כל המטאפורות האלה שלקוחות מהעולם של היחסים המשפחתיים, הדימוי של הפוליטיקה כהרחבה של המשפחה, זה עולם משמעויות שצריך מאוד להיזהר ממנו, כן? זה לוקח מאוד מהר למקומות פשיסטיים. אז זה עניין אחד. עניין שני, שאני חושב שהוא באמת מאוד עמוק נקרא לזה הפסיכולוגיה הקולקטיבית שלנו כיהודים, שכן, את יודעת, פילוג ומלחמת אחים זה מין טאבו כזה שצרוב מאוד עמוק בסייקי הקולקטיבי שלנו, אז נורא קל לנגן עליו. ולכן, כמו כל מניפולציה אפקטיבית, זה מנגן על משהו אותנטי. אנשים באמת לא רוצים קונפליקט, אנשים לא רוצים למצוא את עצמם במלחמה עם אנשים שהם תופסים אותם כחלק מהקולקטיב שלהם. אבל לפעמים אין ברירה, צריך להכיר במציאות. עידו שואל כאן שאלה שאולי גם יכולה להעיר מפרספקטיבה השוואתית. האם אתה מכיר מקבילה לתרמית האחדות במדינות אחרות? אם יש עוד מדינות או חברות מקוטבות שיש בהן שיח כזה? ואם לא, איך אפשר להסביר את שיח האחדות הנבוב והאינסטרומנטלי שאנחנו מוצאים כאן? כן, אז זאת שאלה מעולה, ואני באמת ניסיתי וככה התייעצתי עם אנשים שמכירים מקומות אחרים בעולם יותר טוב ממני, אז נתנו לי כל מיני דוגמאות, אבל הן תמיד מאוד ספורדיות ומאוד מבודדות. אני לא מצאתי עוד אף מקרה שבו הרעיון, העיקרון הזה, כמו איזה ציווי קטגורי כזה, שמארגן את השדה הפוליטי כמו בישראל. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על התופעה, במשך הרבה מאוד שנים היה בישראל מחלוקת, והיא הייתה ברורה, היה ימין והיה שמאל, והיה מאוד ברור על מה הם מתווכחים, בין אם זה שאלת הכיבוש והשטחים, בין אם זה שאלות של דת ומדינה,
היה די ברור, גם אם, כאילו, הרבה פעמים זה אולי לא היינו שבעי רצון מאיך שחלק מהנציגות שלנו הציגה את העמדה, אבל היה מאוד ברור שיש שני צדדים. ובעצם, בשניים וחצי עשורים האחרונים, הדבר הזה התפרק, ומה שהחליף את מה שהיה פעם מכונה שמאל, הפך להיות הדבר הזה שקורא לעצמו מרכז, שהוא לא שונה בעמדותיו, הוא פשוט ריק מעמדות. אז הדבר הזה, אני חושב, הוא תופעה ייחודית לישראל. אני לא מכיר תופעה דומה בעולם. מפלגות מרכז, למשל, אם חושבים על ה-New Left ומפלגות מרכז במקומות אחרים בעולם, הם מרכז בכך שיש להם עמדה, שהיא עמדה סובסטנטיבית על שאלות היסוד, שהיא נמצאת במקום אחר מאשר הימין המובהק והשמאל המובהק. פה מדובר בשמאל, סליחה, במרכז שהוא מרכז סטטיסטי, כן? זה כמו פוליטיקה בטריאנגולציה. אתה מסתכל איפה הימין, אתה מסתכל איפה השמאל, ואתה אומר, אוקיי, אני באמצע. אבל מה זה אמצע? זה לא עמדה שלישית, זה פשוט היעדר עמדה. אז בעולם שבו יש לנו כרגע שני רמטכ"לים לשעבר, שאנחנו אחרי שנתיים של מלחמה וקטסטרופה וחרפה ופשעי מלחמה שבוצעו וכל הדבר הזה, ושני רמטכ"לים שמתמודדים על ראשות הממשלה, או לפחות מבקשים את קולנו, לא מסוגלים לדבר על הנושא הזה. הדבר הזה, השמאל, המרכז החלול הזה, זה תופעה שאני לא מצאתי לה מקבילות. אירה מציין כאן שלמעשה אולי כן יש עמדה למרכז הזה, כי כלומר העמדות שלהם הן באמת פשיסטיות, כמו שאמרת. הן לא מצהירות על עצמן במפורש, אבל הן כן מתוות ערכים, הן כן נוקטות עמדה דה פקטו. אני לא יודע לאיזה עמדה מכוון, זאת אומרת, כשאני מסתכל על מישהו כמו יאיר לפיד או בני גנץ ואחרים בגזרה הזאת, אני לא שמעתי אותם מביעים עמדה על שאלות מאוד מהותיות, כן? הם לא מביעים עמדה בשאלות הכי קריטיות, למשל, מה צריך לעשות בעזה? למשל, מה צריך לעשות בגדה? למשל, אין להם מה להגיד על הדברים האלה. הם אפילו לא מוכנים להתחייב לשאלה אם הם ישבו עם נתניהו או לא, שזה אחד הדברים שהבוחרים שלהם הכי מונעים מתוכו. אז בואי נשים בצד את השאלה של מה הייתי רוצה אני או את שהם יגידו בחלק מהשאלות הבוערות. ברוב הדברים הם פשוט לא אומרים שום דבר, ולהגיד משהו כמו ברית המשרתים זה עוד דרך לעקוף בדיוק את אותם דברים שלגביהם יש מחלוקות מהותיות. זה הרי סיסמה ריקה מתוכן. אז אני מסכים עם מה שאמרת בשם אירה, שכשלא אומרים כלום, בסופו של דבר משתפים פעולה עם הפשיזם הגואה, ושוב, בני גנץ הוא פשוט דוגמה נורא נוחה לדבר הזה, כי הוא אשכרה הלך ועשה קמפיין, שאני חושב שעוצמה יהודית היו יכולים פשוט לאמץ אותו, כן, העתק הדבק. כן, נכון. לא, באמת נשמע שאין להם תוכנית או מדיניות, אבל אני חושבת שברגעים הקריטיים הם כולם תמכו במלחמה בעזה, והם לעולם לא, כלומר, מהבחינה הזאת ברור איפה הם עומדים, ובאמת אבל בנוגע תראה, אצל חלקם, וצריך אולי אני רק אוסיף עוד משפט אחד, כי כן יש לי טיפה היכרות עם חלק מהגורמים האלה, ואצל הרבה מהם זה סיפור שלפחות כשמדברים איתם, הוא סיפור כביכול טקטי. זאת אומרת, הם יגידו לך בחדר סגור, ברור שאנחנו חושבים אבל את זה לא כדאי להגיד בקול רם, כי אנחנו צריכים להיבחר כדי שנוכל, כן, הם יגידו לך את הדבר הבא, את נאיבית, את חושבת שצריך להגיד כל הזמן את כל האמת ולהיות טהורים וצודקים, אנחנו יודעים שצריך בסוף להיבחר כדי באמת לעשות שינוי בעולם. אז יש כאן איזו מעטפת שמתהדרים באיזו יומרה לסוג של ריאליזם ואיזה ריאל פוליטיק, והטענה שלי שזה האסטרטגיה הכי לא אסטרטגית שיש. זאת אומרת, זו צורת מחשבה שבעיניי מונעת בעיקר מפחד ולא מאסטרטגיה אמיתית, היא מתעטפת באסטרטגיה, אבל היא קאונטר פרודקטיב באופן שהוא לא רק צפוי, אנחנו גם רואים אותו כבר 20 שנה בפועל, וכמה הוא מזיק ומאפשר למטוטלת כל הזמן לנוע יותר ויותר ימין. בדיוק בנקודה הזו יש כאן שאלה מנילי, אודות הבסיס המוסרי של מענה לאחדות, השיח הזה של אחדות הלוחמים או המאבקים למען גיוס חרדים, האם למעשה אין פה איזושהי תמונת מראה,
חוסר הבנה עמוקה של מה בעצם על מה למעשה יכולה להיות מושתתת אחדות. אתה חושב שזה רק אסטרטגי, התביעה הזו לאחדות סביב שאלת הגיוס וכן הלאה, או שבפועל... אני לא בטוח שהבנתי עד הסוף את השאלה, תסבירי. כשאנחנו שומעים מהשמאל הציוני והציונות הדתית שצריך להיאבק שכולם ייכנסו מתחת לאלונקה וכולנו נישא בנטל וכולם יהיו שותפים לעול וכן הלאה, יש פה איזושהי תמונת מראה של התביעה לאחדות. נילי שואלת על הבסיס המוסרי של התביעה הזו, ואני שואלת אם בנקודה הזו אתה גם חושב שזה רק איזושהי טקטיקה ולא לא הדבר עצמו, לא איזושהי עמדה קרדינלית. אני חושב שזה, הרושם שלי שמרבית האנשים שקוראים את הקריאות לשוויון בנטל מתכוונים לזה בתום לב, הם באמת רואים פה איזה סוג של עוול ואי צדק שמקומם אותם. אני יודע שחלק מהשחקנים הפוליטיים יודעים יפה מאוד שלא הולך להיות גיוס מסיבי של חרדים, ולכן פשוט משתמשים בזה או באופן ציני או פשוט, את יודעת, ככה אומרים, אוקיי, זה מה יש, כן? אי אפשר, זה מה שהציבור רוצה, אז זה מה שאנחנו נגיד. אני חושב שזה לא, זה רק מדגים מחדש את העובדה שאנחנו כלואים במסגרת שמאלצת אותנו לאיזה הקשר מסוים, או מבנה מסוים של סולידריות, שמבוסס על הנחות יסוד, שאני שם בצד רגע את השאלה המוסרית, אבל אפילו פוליטית, זה מסגרת של הנחות יסוד שהיא מזיקה, והיא לא הגיונית. זאת אומרת, יש פה תרמית שאנשים מתמסרים אליה בבלי דעת. כי הרעיון של להילחם על שוויון בנטל או על גיוס חרדים, מניח איזה סוג של אחדות מטרה ואחדות תפיסה, יחד עם אנשים שבעצם המטרה שלהם היא לעשות בדיוק את ההפך ממה שלפחות אותם מאות אלפים, או לא יודע כמה, שיצאו שבוע אחרי שבוע כדי להילחם נגד ההפיכה המשטרית, כן? מה שהם רוצים. כן, אז זה חלק מהתרמית פה. לקחת את האנשים האלה ובעצם לסרס את ההתנגדות שלהם, וחלק מזה זה נובע באמת מחוסר הרצון או חוסר היכולת להבין שאין מובן למאבק על ישראל ליברלית בלי להבין את המעוגנות של כל הפרויקט ההפיכה בכיבוש ובהתנחלויות. אסף, תודה רבה לך, הזמן שלנו תם, תודה על הקריאה המרתקת ובאמת על הנחכת העובדה שאנחנו מוכרחים לחשוב על היחס האזרחי, על הברית האזרחית שלנו פה, ואיך אפשר לכונן באמת יחסים שוויוניים וצודקים, שהם לא מבוססים על העיוות המשפחתי הזה שאנחנו כלואים פה בו. אני אגיד משפט אחרון, אני חושב שכשנצליח להנכיח בצורה ברורה וחדה את העובדה שהשותפים האזרחיים שלנו זה לא האחים היהודים, אלא זה אזרחי ישראל הערבים, אז נוכל לעצב מחדש את המרחב הפוליטי וגם את המאבק הפוליטי באופן שיכול לחתור תחת תרמית האחדות. נכון, אני מסכימה, אני חושבת שכולם פה שותפים לזה, וזה באמת, אנחנו מקבלים צורות רבות של משפחות כבר בעולמות אחרים, אז למה שלא נרחיב את העולם הפוליטי שלנו לקונפיגורציות משפחתיות אחרות, ולא אלה שהתרגלנו לדמיין ולחשוב עליהן. אז תודה רבה לך שוב, תודה ששוחחת איתנו, ואנחנו מסיימים את הפגישות שלנו השבוע. ביום שבת יש הפגנה חשובה וקריטית בתל אביב נגד ההפקרה, נגד הפשיעה והאלימות בחברה הערבית. נפגשים ב-6 במוזיאון תל אביב ויוצאים לצעדה שמסתיימת בהתכנסות בשעה 7 בהבימה, ויש הסעות שיוצאות מערים שונות, בוודאי הגיעו לכם לינקים ברשימות וואטסאפ השונות שלכם. ביום שני אנחנו ניפגש פה עם פאדי אבו יונס מסכנין, שהוא בין מארגני המחאה האזרחית העממית. אז אנא בואו להפגנה והצטרפו אלינו אחר כך ביום שני לשמוע את פאדי. תודה רבה לכולכם. אסף, תודה רבה לך. יש עוד שאלות רבות שלא הספקנו להגיע אליהן. היה מרתק לשמוע. תודה רבה. להתראות. תודה אסף, להתראות.